הסרט יעסוק בילד צעיר, בן 9 לערך, שמגדל דג מת. העוצמה מצויה בהבניית הרגש, בבריאת המחשבה, בהמצאת האופן בו המוח בורא את העולם, כל אלה מתבטאים בעדינות קורעת לב, בדייקנות עוצרת נשימה, או באיפוק סוחט דמעות, והופכים את הסיפור הזה לשווה צפייה. סליחה, חייבתי שזה שמנה אחרת. את לא חייבת להישאר עם מלנך אוכל. עשיתי לך משהו? ארוחת ערב, אני מקווה. אני יכולה לתת לך מספיק סיבות להיות נחמד אליי הערב. אני צריכה להזכיר לך בקשר לדג? אז ידעת שיכול לדבר. אבל איך יכולתי לדעת? זה משנה את כל העניין. אני לא יכולה לזרוק דג מת שמסוגל לדבר. באמת? באמת? באמת באמת? באמת באמת? באמת באמת באמת? באמת באמת באמת? באמת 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 באמת? לא. אז לא. אמרתי לך שמחרתיים בא איש לפה לראות את הדירה. אני לא רואה שאתה מתקדם פה עם הבלגן. אני לא חושבת שתקחי ממני את ניטשה. אני לא חושבת שתעזי. אני לא חושבת שיש לי ברירה. זה היה פעם שירותים, אבל עכשיו גם פה הילד, כי יש פה מיגון, אז חשבנו לנצל אותו. הכל בסדר? הסברתי לך, זה פעם היה שירותים. לפתוח חלום. מה זה? דג מת קוראים לניטשק והוא יודע לדבר. ראית איך הם התלהבו? חבל שאתה לא הבאת להם גם 3 משאלות. היינו עוד עוברים לגור באיזה טירה או משהו. אבל גם אם זו הייתה טירת חול, היא לא הייתה מוצאת את המוח שלה בין הגרגירים. אם אתה חושב שאתה יותר מצחיק ממני רק בגלל שאתה לא מדבר, אז אתה טועה. השתיקה שלך לא מפחידה אותי. זה מגעיל שאתה לא מדבר עליי. אני כל הזמן מתאמץ כדי שתישאר פה, ואתה אפילו לא טורח לדבר. אני אמות אם לא תדבר. למה מי מת? ולמרות הכל אתה כן מדבר. ידעתי שאתה מדבר. מה את עושה? לא שמעת שניטשה דיבר? אני זורקת את הכל עם הרון הזה מהחלון. אני נשבע לך שניטשה דיבר. ניטשה דיבר. בסדר, אני מחכה. שידבר. היא לא חשובה יותר, זה הבית שלך. אבל קודם אתה חייב לדבר. טוב, נראה לי שזה מספיק. למה אתה אף פעם לא מקשיב, ניטשה? אני אף פעם לא מתכחש פעם שנייה. לא מתכחש פעם שנייה! למה לא דיברת? לא יכול להיות שפשוט לא היה לך מה להגיד. סתם היית חייב להרוס הכל. אותי ישלחו לבית משוגעים ואותך לירקון. אבל זה לא מה שאכפת לי. אכפת לי שאתה פשוט לא אוהב אותי. היית חייב לעשות דווקא. לי לפחות היה אכפת ממני. אבל אתה כבר התייאשת. גם אני התייאשתי ממך. האמת שכל הזמן ידעתי שאתה לא מסוגל לדבר. אלא מה הייתי אמור לעשות? להיות כמוכם? לכתוב את המספרים כדי להעמיד פנים שיש סדר? לשכתב את החיים שלי לתוך סיפור? בסוף אתה מגלה שאי אפשר לגדל דג מת, זה מסריח. בסוף אתה מגלה שאי אפשר להמציא משמעות. אין משמעות ואין טעם להמציא אותה מחדש. מה זה השטויות האלה? מה הולך פה? הוליווד? באמת חשבת שאפשר לברוח מהחדר הזה ומהצללים האלה? שאני אציל אותך מהם? אי אפשר ואני לא יכול. אני דג מת. בכלל לא אמור לדבר. בתוך הים, בתוך הים, לנו כאן טוב כי פה קורה טוב בתוך מי הים.
שם על החוף בני האדם רק מתאמצים עובדים כולם, ואילו אנו כיף לכולנו בתוך הים. דגים נבראו בטבע, בים הם מאושרים, אבל גם בדרך קבע אותם אנשים תופסים. כל עוד הם לנוי וצבע, עדיין ברי מזל, אותם גם אוכלים לסובה, וזה כבר מאוד חבל. או לא, בתוך הים, בתוך הים, שם לא אוכלים צולים, מטגנים בתוך שמן חם. מרק סרטנים הוא מעדן, ואם נצוף זה מסוכן, אך במצולות יש רק מעלות כאן בתוך הים, בתוך הים, בתוך הים.